נעשה את זה זריז. מה השם בבקשה? אלישיב לוי. חבר'ה, יש פה חרדים בקהל. יש פה חסיד סאטמר, רק שתדע. יש פה חסיד סאטמר? יש פה חסיד סאטמר. אתה לא הסאטמר. לא, לא הסאטמר. אתה מה, אתה... יהודי. יהודי. כמוך, יהודי. סבבה, אוקיי. דבר ראשון... רגע, מה השם שאלתי? אלישיב לוי. מאיפה? חריש. אוקיי. מחנך בחריש, קרוב למחנך בחדרה. דבר ראשון, אני חייב לומר לך תודה רבה על כל מה שאתה עושה ולכולם, אבל מגיע לו כפיים, באמת כפיים, לינון מגל, זה כל בסדר. בוא תגיד מה, אין לנו הרבה זמן. אני אגיד כך, אני מחנך בתלמוד תורה בחריש, יש לנו כיום כ-400 תלמידים, 100 מתפללים ביום בר מצוות, וכרגע אין לנו ספר תורה, הבעל הספר לקח אותו, צריך אותו, ואין לנו ספר תורה, אנחנו משאילים בבתי כנסיות. אבא אחד הגיע אלינו ששתי חיילים שלו כרגע נלחמים בסג'איה. שני ילדים שלו. שני ילדים שלו תאומים, נלחמים בסג'איה, אורי ונתנאל קאופמן. הוא ביקש אם אפשר להכניס ספר תורה להצלחתם שיחזרו ושומם הביתה, וכמובן לכלל חיילי ישראל. אוקיי. ואם אפשר את עזרת הציבור שבעזרת השם ירתם לזה, ובעזרת השם יכניס כבר ספר תורה בזמן הקרוב. שמה, ירתם למה? לתת תרומות? לתת תרומות. איך אפשר לתרום? יש מספר וואטסאפ. שאני אגיד אותו, וזה כמו בוט, נשלח לינק, נכנסים ואפשר... אז בוא תגיד את המספר. המספר 052, אם אפשר לכתוב אותו, 052-840-8300. ויש אפשרות לחפש אתכם בגוגל או משהו? לא, לא. אז תגיד עוד פעם את המספר. 052-840-8300. אוקיי, תודה רבה, יישר כוח. תודה. זהירות. לפיד לילי, בבקשה, תודה.